אנחנו עכשיו נמצאים בערב חנוכה, מתארגנים לחנוכה, אז כדאי להזכיר את מה שכתוב, הרגיל בנר, אביין לבנים תלמידי חכמים. פירוש, מי שזהיר בנרות שבת ונרות חנוכה, שהם יהיו בהידור, אז יזכר לילדים תלמידי חכמים. בפשט, אם זה מדובר על נרות חנוכה, אז זה היה המאבק של מתתיהו בניו, שעם ישראל ימשיך בדרך השם ולא בלילות היוונית. כשהילדים רואים שאתה מהדר במצווה, אז הם מבינים מה חשוב לך. ולכן יש הרבה הידורים בנרות חנוכה. מהדרין, מהדרין מן המהדרין. אבל בפשט אדם צריך שיהיה לו חנוכיה יפה, שידליק בשמן זית, כל ההידורים האלה שהם לא חובה, אבל הם טובים מאוד והם כדאיים מאוד. מור אבא עליו השלום היה אומר, אל תקנה שמן, אם אתה כבר קונה שמן זית, אל תקנה שמן למאור. שמן למאור זה שמן שנפסל. אתה עושה מצווה, אתה לוקח בשמן הזול, תקנה את השמן המשובח. ואתה אומר, זה נשרף. זה כמו כאלה שהיו מקריבים קורבנות. זה מה להם מקריבים קורבן? תיקח את הצולע. אומר הנביא, היית מביא לפחה, כבש צולע? לא. אז אל תביא גם למצווה את השמן הגרוע. אבל אם יש לו, כבר קנה, אשתו קנתה, לא יריב איתה. למה? מכיוון שגם השמן שכתוב, שמן למאור, זה רק מהדרים מבחינת בריאות. אבל כתחילה תקח את השמן הכי טוב. דבר שני, שכשאדם קונה שמן, הוא לא יגיד, אני מקדיש את השמן הזה לנרות חנוכה, כי אז הוא קדש למצווה. וגם לא, אפילו לא יגיד את המילה שמן זה, אל תגיד שמן לחנוכה. אני קונה את השמן הזה, יישאר לחנוכה, חנוכה. מה שיהיה, יהיה עודף, יהיה עודף. זה דבר לגבי נרות, כן? אתה קונה נרות חנוכה, נשאר לך נר, מה זה כבר הקדש, אתה לא יכול להשתמש. מראש יגיד אדם, בליבו, עכשיו תגיד. מה שאני קונה לחנוכה, אני קונה אותו באופן שמה שישתמש בחנוכה. חנוכה, מה לא, מה שאחר כך, אחר כך. מי עכשיו תאמר? אתה תקנה אשתך, תקנה מי שיקנה, תוכל להשתמש גם אחר כך. יהי רצון שנזכה לראות את אור המנורה הטהורה.